אני חושב שההפתעה הנעימה ביותר הייתה באמת זה שמרבית האנשים, או הייתי אומר אפילו כולם, גילו, אני חושב, החלצות בלתי רגילה, כמו שהיינו רגילים אליה, ואפשר להגיד שעשינו מין קפיצה כזאת לאחור, אל אותה רוח מלפני 19 שנים. לגבי הכלים, אתה יכול לעשות מעט השוואות בין הכלים של אז והיום? כמובן שזה, אם אני אומר חלצות חזרה ל-19 שנים לאחור, זה בניגוד גמור למה שיש להגיד לגבי הכלים, שזה איזשהו התקדמות בלתי רגילה, ותענוג לראות מה שישנו היום, ולהשוות את זה למה שהיה אי פעם בידינו. יש לנו עצמה עצומה, והיא בידיים טובות, והיא במצב טוב.